זה אנחנו מדברים על כך שחיילים דתיים עדיין גם לא מקבלים פטור זקן, גם מחייבים אותם לגלח זקנים. מסתבר כעת שגם בעיר הבעדים גם פגעו להם בזמני תפילות. כל מה שאני אומר כאן זה בניגוד לפקודות מטכ"ל, זאת אומרת לא משהו שבא לי, אלא יש פקודות כמו שאומרים לך אל תראו ברצועת עזה, זה פקודה שהם קיבלו בשטח, אז יש פקודות ואת הפקודות צריך למלא. וגם חשפנו כאן באולפן הפתוח שהמפקדים האלה שמתעמרים בחיילים ופועלים בניגוד לפקודות בכל הנושא הדתי, היהודי, לא זה, אני דתי היהודי, אף פעם לא עומדים לוועדות משמעת, אחד מהם לא עמד כל השנים, ובדקתי את זה עמוק. אין אחד שעמד לוועדת משמעת כל השנים בזמן שפגעו בחיילים דתיים, על רקע הסיפור של הדת והפקודות. הרב אביעד גדות, כבוד הרב, שוב, אני רוצה, קודם כל בוא נשמע מה הסיפור שהיה שם בבעד... תראה, אני באופן אישי אינני בקיא בסיפור, זה סיפור שחשף ארגון צו אחד, אבל מה שאני ניסיתי לברר בדרך כאן לאולפן, יש פער מובנה שלפעמים צץ לך בבסיס כזה או ביחידה אחרת. דיברת על שני סעיפים. אולי ברשותך אני גם משהו שחיילים שלחו לנו, תביא לנו את חיילים שנמצאים בטירונות 0-2 בעיר הבעדים, כתבו לנו: אנחנו אנשים מאמינים, חופשי כיפות, מגדלי זקנים, דורשים מאיתנו להוריד את הזקן. אני מתפללים את כל התפילות, וחייבים לומר שהם לא עומדים בחוקים שאנחנו אמורים לקבל. אנחנו חבורה של, שם דיברו איתנו כ10 חיילים שמתפללים כל יום, וחוץ משחרית לא נותנים להם לא בית כנסת לשום תפילה. יותר מזה, לא נותנים להם באופן קבוע להתפלל גם מנחה וגם ערבית. ולפני שכבוד הרב אתה אומר מילה בעניין הזה, ואגב, חיילים שלא עמדו באיומים הורידו גם את הזקן מהפחד להישאר שבת. כן, זה כבר קרה. נאלצו להוריד, ואני אומר, זה חיילים שעל פי התקן צריכים להיות עם זקנים. ואני אומר ככה את זה לא בעדינות, באמת של הדברים, היו עושים את זה למוסלמי, וואה, מה היה קורה? מה אומרים למוסלמי, תוריד את הזקן? תשמע, בועז, שוב, זה שתי דוגמאות, יש תופעה כוללת. בכלל, אני אתחיל מהכותרת. צבא ההגנה לישראל הוא צבא יהודי במדינה יהודית. וכמו שאתה אומר, יש פקודות מובנות שאמורות להסדיר את אותם סעיפים ואותם הלכות שבעצם אנשים מקיימים, כל אחד לפי אורחות חייו. כאשר חייל בצבא ההגנה לישראל משרת ונכנס לשרת בצבא ההגנה לישראל, הוא אמור לצאת מהצבא בדיוק באותה צורה שבה הוא נכנס אליה. האירוע של הזקנים, שאנחנו זוכרים אותו כסערה, לא מאחורינו כנראה. יש פה פער שמפקדים לפעמים מרשים לעצמם, ופה בעצם השאלה, וזה קשור גם לעניין של האכיפה, למה ואיך מפקדים מרשים לעצמם. אני אגיד יותר מזה, כל הנושא של הזקן ושל אישורי זקן לחיילים הוא בכלל דבר בעייתי שמעמיד לא רק את החייל בבעיה, אלא גם את הרב הצבאי, שבסופו של דבר צריך להמליץ או לא להמליץ איך, ואני הייתי רב צבאי גם בקבע, איך אתה יכול בכלל לבחון כליות ולב של חייל. לפעמים חייל הוא רוצה לגדל זקן מטעמי נראות, בסדר גמור. הרב הצבאי לפעמים מזכיר לי כל מיני חברי כנסת, יש לו תפקיד, הוא צריך לעמוד בתפקיד, ואם הוא לא יכול לשמור על חיילים דתיים, שיקח את הרגליים ויעבור לתפקיד אחר. עם כל הכבוד שזה רב, ואני מכבד רבנים, הרב הצבאי לא עושה את תפקידו. אם 4 שנים אני נאבק על אלפי מזוזות שחסרות בצבא, והרב הצבאי לא מעניין אותו הלכה, אז הוא לא יכול לתפקד בתפקיד רב צבאי, מה לעשות? תראה, אני לא דתי, הוא דתי. אז בשטח יש רבנים צבאיים מסורים שעושים את תפקידם. אפשר לשפוט רב כזה או אחר לפי תפקודו. אני לא חולק על הביקורת. אבל יש סולם הפחדנות. אני לא חולק על הביקורת. יפטרו אותי, יפסיקו לי את התפקיד. אז ממי הם חוששים? מליברמן? מזה או מ... בנושא של הזקנים יש בעיה מובנית. בסדר? שהרב, שתפקידו לספק דת, לספק הלכה, לספק רוח, במקום זה הופך להיות בעל כורחו. הוא הופך להיות מעין מבקר, מעין בוחן כליות ולב. זה דבר שצריך לשנות אותו. לעניות דעתי, צריך לאפשר לכל חייל לגדל זקן באופן עקבי, לפי כללי הנראות, בלי לבחון כליות ולב, והרבנים הצבאיים כמובן יסייעו בזה. אני רוצה גם לספר לך ולשתף אותך באיזשהו פרט שאתה לא יודע, הוא נדע לי בימים האחרונים, שאכן אנשים מתוך גורמי הדת של הצבא פנו לגורמים בכירים יותר וביקשו, אמרו תנו לנו איזושהי ערכה, תנו לנו איזשהו אורך נשימה במקרה וחייל נתקל באיזושהי סיטואציה כדי שנוכל לטפל, ולא, חותכים את הנושא הזה בצורה שהיא דורסנית,
ויש מקרים מאוד קשים שחיילים דתיים או חיילים מסורתיים או חיילים שומרים מסורת בספירת העומר שרוצים לגדל זקן רק איקס ימים, גם את זה לא נותנים להם. אני חושב שעדיין צריך לעשות שינוי בדבר הזה למרות השיפור שחל. בנוגע לתפילה, שם הדבר עוד יותר ברור ועוד יותר מובהק. גם מבחינה הלכתית, לתפילה יש מקום מאוד מאוד חשוב באורח החיים היהודי, בוודאי בתפילה במניין, בוודאי תפילה בבית הכנסת, ושוב, כנראה במקרה הזה בעיר הבעדים יש פער שמפקדים מרשים לעצמם לוותר על בית הכנסת, או לוותר על מניין, או לעגל, וכאן בעצם נשאלת השאלה, למה? אני יכול לנתח את זה בגדול ולומר שהחוליה החלשה היום בצהל לצערי, היא היהדות וקיום ההלכה. אולי הם בונים בינתיים בית כנסת משותף. מעורב, יכול להיות, בצבא יכול להיות, מגדרי עכשיו, שיהיה ביחד. יש לו מישהו שהוא אחרון בשרשרת המזון. כן. לחלוטין, בסדר? וכאן צריך לשאול למה. האם זה אג'נדה, האם זה סתם הזנחה. אג'נדה ברור, מה השאלה בכלל? בוודאי שהצבא צריך לעשות תיקון גדול בנושא. בוא, אתה לא חובש כיפה, אנחנו לא עכשיו, אתה יודע, במקום הזה שלנו לא נתנו להתפלל. אבל עדיין, אנחנו שומעים את הדברים, זה חיילים, שנלחמים במקומות הכי מסוכנים, לשמור על עם ישראל, ואנחנו, המדינה שנלחמת על הדברים האלה בסופו של דבר, לא נותנת להם את המינימום הזה. מה, זה נקודה מעניינת. אתן סיפור. לאחרונה פורסם בתקשורת שצהל החל לקנות ולהתאים נעליים צבאיות מיוחדות לטבעוניים. דוגמה מצוין. עכשיו, כן, זה, שים לב, מגייסים חיילים, הדמוקרטיה הישראלית החליטה שמגייסים כל בחור בן 18, כל בחור בחורה לצבא, בכפייה. אין לנו את היכולת לבחור. לכן צהל צריך לדעת להתאים את עצמו לכל סוג של אזרח על אמונותיו שמתגייס לצבא. בין אם זה בן אדם שומר מצוות, אנחנו לא יכולים להגיד לשמור מצוות, בין אם זה בכלל לא משנה איזה דת, יש גם הרבה מוסלמים שמשרתים נכון, בצבא, נכון. וכולם מכירים את הסיפור, צורך העניין, עם מי ששירת כלוחם, עם גששים. נכון. גששים, אף אחד לא מונע מהם את הצרכים שלהם, כולם מבינים. אפילו לא מעלה את הדעתו למנוע. אמונה, אמונה, אני אגיד לך מעבר לזה, אמונה זה דבר מאוד מאוד חשוב אצל לוחם. אני יצא לי בעשור האחרון לדבר כמה פעמים מול צבא ארצות הברית, הוזמנתי לדבר איתם, ואתה יודע, יש את האמרה המפורסמת אצל האמריקאים, God, country, family. אז אגב, העניין... בצבא ארצות הברית יש קציני דת, יהודים, צ'פלין. נכון, ושם דווקא זה הולך ממש ביחד. האמונה היא שבאדם, ברגע שיש לו אמונה רוחנית, חזקה, שהוא מחובר לעצמו, אז היכולת שלו בשדה הקרב להתחבר גם לסביבה שלו, גם למטרה שלו, היא הרבה יותר גבוהה. ושוב, אנחנו מדברים על מדינה שיש שם הפרדה מוחלטת של דת ומדינה. לכן חשוב להבין את הדברים האלה. עכשיו, אני רוצה להתייחס לעוד נקודה שנאמרה פה מקודם. בא, הכניס לתוך המערכת מכונים מסוימים, שהמאבקים שלהם, של כל מיני ארגונים ליבר, חותם, כל מיני ארגונים כאלה, הם לא היו נאבקים וחוסים את זה יחד איתנו כאן, בערוץ 20, ב-04 ועוד כל מיני גורמים שנלחמו בכך, הארגונים האלו ממשיכים, חלק עוד ממשיכים. ארגונים של הקרן החדשה, ארגונים שלא רק שבאו לחנך את הקצינים שלנו, הם אפילו נתנו כסף לצבא. באחד המקומות 2 מיליון שקל, אם אני לא טועה, נתנו בשנה לצבא, כדי שיכניסו אותם פנים. זה ביזוי הדת היהודית, ולזה אסור לקרות, ויותר מזה. כן, אנחנו על זה לנו בכלל שאלה. אל תעבור על הרב בתור שומר הסף. ממש לא. הרב אינו שומר הסף, המפקד. לביתם כצעד משמעתי. לכל החיילים ניתנה אפשרות להגיש במקביל בקשה לקבלת פטור קבוע. באשר להליך הטיפול בבקשות, יום לאחר קליטת הטירונים. אז טוב, שוב, אני חייב לומר שכל הפניות שלנו, שאנחנו פונים לדובר צהל בעניינים האלה, לפחות הפניות שלי, הן מטופלות, ומשקף כשל מובנה והזנחה בנושא הטיפול בחיילים שומרי מסורת. אנו קוראים לאכוף את פקודות צהל ולהעמיד לדין משמעתי כמקובל בצבא, מי שמונע בזדון מחיילים, זמן...